שלום חברים, היום נלמד את החוק ברסלב החדש של כף וו כסלב. ליקוטי מוהר"ן, מה? אופס, סליחה. יש להם. אז בסדר. כפי שאמרנו, אז היינו בליקוטי תפילות, ליקוטי מוהר"ן. בסדר, אז ועל כן אברהם היה איש חסד והיה משתדל תמיד לעשות חסד כדי לעלות בחינת המלכות מהם, ועל כן רדף אברהם אחר ארבעה מלכים כדי להכניעם שהם בחינת ארבעה מלכויות בסתרה חרחרה. אברהם רצה להגיד למלכים וגם הוא היה שונא מאוד. כי אברהם היה שונא ממון, כי מהם ממון סדום כמו שכתוב, עם מחוט ועד שרוך וכו, ולא תאמר אני הסרתי את אברהם, כי אברהם תיקן שחרית בחינת שחרות הנ"ל, שהוא בחינת שחרות כנ"ל שזוכים לתקן בחינת על ידי שונא בצע כנ"ל, ועל כן יצא יצחק וישמעאל, יעקב ועשיו, שהם בחינת כנגד ארבעת בנים דיברה תורה, אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול, שהם כנגד ארבעה מלכויות שבקדושה בידוע. יצחק זה בחינת בן חכם, כי יצחק על שם הצחוק והשמחה בחינת בן חכם מסבך אב. עשיו הוא בן רשע, יעקב הוא תם ובינתם, כמו שכתוב, ויעקב איש תם. ישמעאל הוא בחינת בן שאינו יודע לשאול, כי ישמעאל עשה תשובה. כמו שאמרו אבותינו זכרונם לברכה, ועיקר התשובה שהיא בחינת שאינו יודע לשאול. היינו לעשות תשובה ולשאול כפרה, מהשם מתברך על שאינם ידועים שזה עיקר התשובה בבחינת הלא גזלתי, אז אשיב וזה. בחינת אברהם תיקן שחרית, לא תוקין חכם, רשע, תם שאינו יודע לשאול, שהם בחינת ארבעה מלכויות כנ"ל. וזה בחינת, שהם בחינת ארבעה מלכויות כנ"ל. וזה ושיאסף שמואל את הגג, כי הגג הוא כללות ארבעה מלכויות לסדרת חרחרה, כמו שכתוב. במדבר, קו דלת. ראשית גויים עמלק, וזה שפרש ראשי ושיין. אסוף חכתו לארבעה, היינו שחתך והבדיל את הדלת שהיא מכינת המלכות לקדושה. דלת לה מגרימה כלום וכו. כנ"ל, מהגג שהוא כלליות, ארבעה מלכויות, המלכויות, מלכות קדושה בשלוש רגלים, זה שיאסף ראשי תוות, ראשי תוות, שבועות, סוכות ופסח, כי ייקח יותה מאור הפנים שבשלוש רגלים כנ"ל. בחינת שמואל ב', פרק י"א, והיא לתשובת השנה לעת צאת המלכים. תשובת השנה זה בחינת שלוש רגלים שהם ימי דין, ימי תשובה, כמאמר חכמנו זכרונם לברכה, בפסח נונין על התבואה בעצרת וכו. ואז את צאת המלכים כנ"ל שמוציאים את בחינת המלכות לקדושה מלהיות של ארבעה מלכויות ומעלין אותה, ועל כן יש ארבעה בחינות בכל רגל. בפסח הם ארבעה כוסות, בשבועות הוא סדר המשנה שהוא ארבעה פעמים ביד אחד, כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, כיצד סדר משנה וכו'. הסוכת היא ארבעה מינים, הכל כנגד בחינת הדלת הנ"ל, בחינת מלכות הנ"ל, שזה הרי חנ"ל בחינת מלכות הנ"ל,
שצריך להעלותה אל האור הפנים על ידי שמחות המידות שמתעצמים לתוך הרגלים כנן. ועיקר התגלות החסד הנעל שעל ידו קוצרין וחותכין ומבדילין את דלת הנעל. מארבע הגלויות של העקום הוא על ידי תוכחה, כי על ידי פתיחה ושל מוכיח נתגלה חוכמה, ועל ידי זאת החוכמה נתגלה החסד, כי עיקר ההתגלות החסד נתגלה החסד. כי עיקר התגלות החסד על ידי החוכמה, כי אל נערו דחוכמה, כמו שכתוב. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על השונה. וזה אלמנית צדיק חסד וחיינו, היינו שעל ידי תוכחה נתגלה חסד. וצריכים לנו לקבל תוכחתם, אף על פי שתוכחה שלהם היא לפעמים דרך ביזיונות שמבזים אותנו. אף על פי כן, צריכים לנו לקבל תוכחתם. כדי לקבל על ידו את החסד כנל, כי מה שתוכחתם הולכת לפעמים בדרך ביזיון. שאני רוצה כאן, כתוב בספר המידות, מי שלא מקבל תוכחות, ביתו נחרב. אז כאילו זה אומר שאם מישהו לא מקבל תוכחות מסכנים או מאנשים, אז ביתו יכול להיחרב. אני ממשיך. כדי לקבל את ידו על החסד כנל, כי מה שתוכחתם הולכת לפעמים בדרך ביזוי, צריך לדון אותם לכף זכות, כי אין אדם נתפס על צערו, כי סובלים צער גדול מאיתנו. כי אפילו מה שהוא טוב אצלנו הוא רע אצל הצדיקים. וכן מה שאמרו רבותינו זוכרונם לברכה, כל טובן של רשעים רע היא אצל הצדיקים. היינו כי עסקים ושיחת חונין שלנו הוא בוודאי רע אצלם. אלא אפילו טובתנו היינו התפילה שהיא. בדרכנו רק טוב, הוא רע אצל הצדיקים מבחינת תפילתי, כי תפילתנו מבלבלת אותם. כי כל הערבוב, הדעת וכל הבלבולים, כל הסטוטים שיש לנו לפעמים, הכל נמשך בתפילתנו. כי כל הבלבולים וכל המחשבות שחושב האדם לפעמים, הכל באים על דעתו בשעת התפילת דייקה. בבית המקדש הכהנים היו חייבים לחשוב על טוב ולא על רע. ושאם לא, הקורבן היה פסול. והכל לשמע אליו אז דייקה בשעה שעומד להתפלל בבחינת מי ימלא גבורות השם, ישמע כל תהילתו, לשון ומרחב ישים תעלה, היינו ערבוב ובלבולים שאז משמיעים את עצמן דייקה בשעה שעומד להתפלל ולמלל גבורות השם, והוא בשתי בחינות, או שבאים להתקנקן מחמת שרואים שמתפלל בחינת כראוי, על כן באים להתקנן להתתקן, כי עכשיו הוא הזמן שיכולים להתקנן, כי יש בהם ניצוצות קדושים שצריכים תיקון, או בחינת אחרת מחמת שאינו ראוי להתפלל ובאים לבלבל אותו מתפילתו. על כל פנים, בין כך ובין כך, בשעת התפילת דייקה באים כל הערבובים וכל הבלבולים של האדם ונשמעים אצלו, אז ובשביל זה נקראים הבלבולים והערבובים תעלה כנל, מחמת שהם באים דייקה בעת התפילה והתהילה כנל.
אני אומר לכם, זה יפה. ממש יפה. כל מיני שאתם לומדים מכאן, זה יפה. טוב, אני ממשיך. וכל התפילות האלו, עם כל הירבובים, קיין, על הצדיקים. אל הצדיקים. כי הצדיקים הם בחינת משיח שעלה, באין כל התפילות לעלותן בבחינת ישעיה, ישעיה, ירמיה, יחזקאל, טוב, בסדר, ישעיה, ממחת, ותהילה אחתם לך. שכל התהילות באין לבחינת משיח שהוא בחינת חותם, חותם בחינת רוח אפינו, משיח השם, כי משיח הוא מורח ורעין בבחינת להריחו בעירת השם, היינו. בתפילות שהן בחינת עירת השם, היא תתעלל. כי הוא מורח ומרגיש בתפילות שמקבל מהם את כל אחד ואחד, כפי מה שהוא, כי כל הירבובים של כל אחד ואחד הם בתוך התפילה כנאי. נמצא שהצדיקים הם סובלים צער על ידי התפילות שלנו שמבלבלים אותם כנאי, ובשביל זה צריך לקבל תוך חכם אף שמבלבלים אותנו כנאי. שיחות הר"ן עוד קב גמרנו את ליקוטי מוהר"ן. מתחיל. שמעתי בשמו על הפסוק לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל השם אלוקיו אמו ותרועת מלך בו, אבל שכחתי העניין, אך זאת אני זוכר מה שפרש סוף הפסוק ותרועת מלך בו. אתם יודעים, כן, זה מדבר על רבי נחמן. ותרועת לשון ששבירה, כמו שכתוב ותרועם בשבט ברזל, היינו כששברים את הכפירות, אזי מלך בו היינו שמוציאים את המלך יתברך גם בתוך הכפירות עצמן, כי גם בכפירות בעצמן מלובש חיותו יתברך. גם אמר שהמחלקים גם חייהם אינם חיים כלל, אפילו בעולם הזה, כי תכף כשיש להם איזה דבר שאינו כרצונה מכל שכן, כשיש להם איזה צרה, אזי להם למי לפנות מאחר שתולים בטבע חד ושלום. אחמנה צלן. ואין להם במה לחיות את עצמן כלל. אבל איש אמונות המאמין בהשם חייו טובים מאוד, כי אפילו כשיעבור עליו חז ושלום איזה צרה רחמנה לצלן, אזי הוא גם כן יכול להחיות את עצמו בהשם מתברך, כי בוטח בהשם, כי הכל לטובה, הוא שעל ידי איסורים אלו ינקו לו מעבודותיו, או שעל ידי זה יזכה לאיזה טובה גדולה. בסוף כיוצא בזה, כי כוונת השם יתברך היא בוודאי לטובה, על כן איש אמנות הוא חי חיים טובים תמיד, וטוב לו בעולם הזה ובעולם הבא. אבל המחקרים אין להם שום חיות, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. וזה מבואר מאוד למי שמבקי בהם, כי הם מלאים איסורים תמיד. כנראה בחוש, כי אי אפשר שיתנהג להם כרצונם. ומאחר שהם בוחרים רק בעולם הזה, שהוא כולו מלא איסורים, ויגונות בעולם הזה, שהוא כולו מלא איסורים וניגונות. רחמנא ליצלן, על ידי בכל עת ובכל שעה יש להם צער ויגונות ודאגות
מענייני העולם הזה, שאין נהג להם כרצון הרחול, הם הם כעס ומחוות, כי אי אפשר שיתנהג לאדם בעולם הזה שום דבר שיהיה הכל כרצונו ומח, שאין מסתכלים על התכלית האמיתי והנצחי, רק התאוות תמיד כנ"ל. וגם כשבאים אליהם האיסורים הדאגות וההגיונות, אין להם באמת לחיות את עצמן כנ"ל. אבל איש כשר, מאחר שמאמין באמת ועיקר תוקותו הוא לעולם הבא, על כן חייו טובים מאוד. כי כל מה שעובר עליו הוא מאמין את הכל לטובה, כדי להזכירו שישוב מאמונותיו הוא בשביל כפרה על אבונותיו, כדי שיזכיר לחיי עולם הבא, לתורם הנצחי וכיוצא בזה, ואפילו היסורים שיש לאיש קשה מחמת הצער של החרטה, ולדמן לו איזה פגם או איזה עבירה, חד ושלום, אפילו אם חד ושלום עבר עבירה ממש חכמנה לצלן, אחר כך כשזוכה להתחרט, אף על פי שיש לו צער גדול מאוד ויסורים גדולים, עד שבא לידי מכשול או לידי עבירה רחמנה לצלן, אף על פי כן גם אלו היסורים אינם יסורים כלל, כי זה הצער היסורים שיש לו על שעבר עבירה, חז ושלום אלו היסורים הם מוסיפים חיים לאדם, מכינת עירת השם תוסיף ימים. תוסיף ימים, תוסיף ימים, תמלא ימים. ואני מוסיף תמלא ימים. תמלא ימים ותוסיף ימים. תסתכלו איך זה יפה, תסתכלו, תבינו. אני ממשיך. ותדע כלל זה, כי כל היראות וכל היסורים שיש לאדם הם מקצרים ומחבלים, על כן על כן אלו הקלי עולם העוסקים בחגירות חייהם אינם חיים כלל, כי האיסורים והדאגות שלהם מחלים חייהם כנ"ל. אבל כל היראות וכל האיסורים שיש לאדם מחמת יראת השם הם מוסיפים ימים חייהם, ובחינת יראת השם תוסיף ימים. וגם אלו איסורים שיש לאדם מה איזה גם לא עבר אחד ושני לא מתחרט על זה, יש לו צער גדול מזה על האיסורים, אלו האיסורים הם בחינת יראת השם תוסיף ימים, כי האיסורים שלו הם מחמת שמתארים מהשם יתברך, הם מחמת רוממותו יתברך, או מחמת יראת העונש, ואיך שהוא על כל פנים הוא מכלל יראת השם, כי הכל מיראתו יתברך, ועל כן היא מוספת ימים כנזכר לעיל. בהמשך, פעם הבאה. זה חיי המורן. זה יפה? זה יפה? יש לי לספר מה. זה קונטיניו? וי, זה קונטיניו, חיי המורן. אוקיי, זה תלך, עבור חיי המורן. בסדר. ותראה כלל זה, כי כל היראות וכל היסורים שיש לאדם הם מקצרים ומחלים ימי חייו. לא, לא היינו כאן. ועיין בספר שני לוחות הברית במסכת שבועות, שם מבואר ביותר גודל עוצם האיסור להסתכל בספרי המחקרים, והביא שם שמי שמסתכל באלו הספרים. אין לו חלק לעולם הבא. אבא, והביא שם בשם כמה גדולי הקדמונים שפילגו בעצם איסור זה, שחמור בכל העבירות שבתורה,
וכן מבואר בכמה ספרים קדושים. כ"ו חיי מורן, נסיעתו לארץ ישראל. אות קל"ג קל"ד. ונשמע מפיו הקדוש קודם נסיעתו, מעד ועידיוקה לארץ ישראל בימי חג הפסח, שאמר שהוא רוצה לנסוע לארץ ישראל כדי לקיים שם כל תרי"ג מצוות לכלול יחד על כל המצוות התלויות בארץ, עם כל המצוות של חוץ לארץ ולכללם יחד, וקיים בחמוניות, ואחר כך יכול לקיים כראוי בגשמיות, ובכל אלו הדברים יש שיחות וסיפורים הרבה כמובן מהאנשים שסיפרו זאת לפניי. אך אנוכי לא הייתי בכל זה, על כן נחסר רובו כולו, ולא יכולתי ללקט מאמרים כי אם מעד דמעת. ואמר שגם מטעם זה הוא נוסע לארץ ישראל, כי מקודם שהיה צריך לדבר מסכנו, רבי נחמן זכרונו לברכה, השוכב בארץ ישראל, היה שולח את הצדיק רבי ישעיה ז"ל, השוכב במסילה ועכשיו וכו', ואינו יכול לשליחו. על כן הוא נוסע לארץ ישראל כדי לדבר עם זקנו זכרונו לברכה ולהעמיד עם אופן איך יוכל לידע ממנו תמיד מה שהוא צריך לידע על ידו. וכפי הנשמע שהיו לו כמה וכמה טעמים מעניין נסיעתו לארץ ישראל, בלבד שעשה לעולם לא עשה דבר בשביל טעם אחד לבדו, רק בכל וכפי שהנשמע שהיו לו כמה, רק בכל דבר שעשה היה בו כמה וכמה אלפים ורבות טעמים העליונים העמוקים והגבוהים מאוד מאוד, ובפרט הנסיעה לארץ ישראל שמסר נפשו על זה מאוד מאוד, בלי שיעור וערך כמבואר כבר. שמעתי בשמו שאמר קודם שנסע לארץ ישראל, שרוצה לנוע כדי להשיג חוכמה אלה. כי יש חוכמה אלה ותאה, וחוכמה תתאה כבר יש לו, ועדיין הוא צריך להשיג חוכמה אלה. ובשביל זה הוא נוסע לארץ ישראל, ונשמע מפי הקדוש שאמר שתכף כשהלך ארבע אמות בארץ ישראל, תכף זכה להשיג כל מבוקשו וחפצו שנסע בשבילו לארץ ישראל. וגם שמעתי מפיו הקדוש מעין זה מגודל שמחה והנחת שהיה לו תכף כשבא לארץ ישראל, שנתמלא רצונו ושקוטו וכו'. ספר המידות ערך הבטקן הדין כ"ד. מי שנופל מאמונתו ידע שדנין אותו למעלה. קפה, מי שדנין שורין עליו יסתכל בכל פעם על השמיים, מי שמורה דרך הטוב לרשעים הקדוש ברוך הוא מצדיק אותו בדין, לא מצדיק אותו בדין ש... נמשיך. על ידי אמת הקדוש ברוך הוא עושה עמו חסד שאינו מולבש בדין. מה שהקדוש ברוך הוא מסתיר פנה ממך הוא מחמת כפירות שיש בך. על ידי ביטחון נמדק הדין ונמשך החסד. על ידי אמונה תוכל לדבר ולהנהיג את השם יתברך לרצונך. סיפורי מעשיות. מעשה זין מזבוב והכביש. אחר כך לקחו אותן האנשים הנ"ל וחזרו ועמידו יחל
את הפלטרת הראשונה, ואת הכתר לקחו ורצחו אותו וחזרו ולתלום במקומם, וכי צמח והסתכל תכף על הדף שהגן עליו ואיזה נימוס של איזה אומה, וברא שכתוב בו הנימוס של ישראל, והתחיל להסתכל בדרך אמת והבין האמת לעמתו, וישב בדרך אמת והבין האמת לעמיתו, וישב עצמו שהוא עצמו וודאי יהיה ישראל, רק מה שעושים להחזיר למוטב כולם לביאם לאמת. וואו, תקראו את הסיפור המעשיות אפילו לא בחוק ברסלב, הוא ממש מעניין. 13 סיפורים, ממשיך. ליקוצי עצות, ערך דיבור. כשהאדם מתפלל בדבקות או מתבודד קרוי ובאמצע הוא נופל ממדרגתו, זה נמשך ממקם האמונה, ואז צריך שישבר ליבו וקרבו וישב בעצמו עד שנפל משמיים לארץ וירחם על עצמו כדי שיתנח על יד הנתנה לחזור אותו. כשאדם מתפלל בדבקות או מתבודד, כשמדבר לפני הקדוש ברוך הוא, הוא מפרש שיחתו בטענות ובקשות ורוצה לנצח את הקדוש ברוך הוא. כביכול שיעשה בקשתו, יש לקדוש ברוך הוא תענוג ושמחה מזה, שמצחין אותו, על כן הוא יתברך בעצמו, שולח לו דיבורים בפיו שיוכל לנצח אותו. כי בלא זה בוודאי לא היה אפשר לבשר ודם לנצח את הקדוש ברוך הוא. הוא אך שהשם ידבר בעצמו מדעיה לו מה זה כנן. כשאדם מתבודד ומפרש שיחתו וצערו לפני השם יתברך, הוא מתוודה ומתחרט על גודל הפגמים שפגם, אזי גם השכינה כנגדו מפרשת לפניו לשם צערה, כי כל פגם הוא פגם שפגם נשמתו פגם אצלה, אם יכול ואיב לחמת אותו שיתבקש לתקן כל הפגמים. טוב מאוד להתפלל ולפרש שיחתו לפי השם יתברך בשדה בין עצמים ואילנות, כי כשאדם מתפלל ומפרש שיחתו בשדה הזה, כל העשבים וכל שיח השדה כולם באים בתוך תפילתו ומסיים, ולא נותן, לא נותנים לו כוח בשבילתו ושיחתו. הסתפרות הנפש. הסתפרות הנפש זה קצת ארוך אבל לא נורא. נתחיל. כעודה, כהורה יש להקבשות אל עניין התבודדות ושיחה בינו לבין קונו, שצריך אחד בכל יום לשפוך שיחו לפני השם מתברך, שיזכו לקרוב לאותו התברך כמובן לעיל כמה פעמים. לכן מצאו שכל הצדיקים הקדמוניים עסקו גם כן בזה שידעו, ועל זה כמה תפילות לזכות להינצל מהיצר הרע, ושיזכו להתקרב להשם יתברך ולהירה ולאהבה אותו יתברך. וכל ספר תהילים מלא מזה, וכן התפילות מאנשי הכנסת הגדולה כגון השיבנו וכיוצא. חור קשה אנו אמור רבותינו לוחנו לברכה, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים.
ואם כן, איך שייך על זה תפילה מאחר שהשם יתברך מסר הבחירה רק לנו, אך באמת זה בעצמו עיקר. זה בעצמו עיקר. הבחירה של האדם, כי אי אפשר לזכות בשלמות, למוס ברע ולבחור בטוב, ולבוא למה שצריך האדם לבוא, בזה העולם על ידי בחירתו, כי על ידי שירבה בתפילתו ותחננים ושיחות בינו לבין קונו, הרבה מאוד מאוד להשם יתבר שיזכו לקרבו לעבודתו יתבר, וזהו עיקר התפילה. ובצפיות התחננים ושיחות בינו לבין קונו. הרבה מאוד מאוד להשם יתברך שנזכרו לקרבו לעבודתו יתברך. וזהו עיקר התפילה, כי על זאת יתפלל כל החסיד אליך לעת מצור רק לשתף פעמים רבים אליו. לא יגיעו שלא ישתפעו מים רבים אליו, לא יגיעו שלא ישתפעו שטף מים רבים, ומבינים שהם תרבותים וישים דעי על מנסים בכל רבים רבים מאוד על ידם רחמנה לצלן, ואין חוכמה ואין תבונה ואין עצב לעמוד כנגדם, רק על ידי זה תפילה ותחננים להשם יתברך שתצילו מהם. אף על פי שאדם הוא בעל בחירה, אף על פי כן העיקר הוא תפילה ותחננים להשם יתברך, ועל ידי זה הבחירה הוא בשכל, שיש לו כוח לבחור בטוב ולמוס ברע, אך שצריכה לטוב אין לו כוח איש. אם להכניע ולבטל התאוות הכפירות שהן בחינת כפירות הבאים מבחינת שבירת כלים, ששם יש כמה וכמה ניצוצות הקדושים שהם ניצוצי השכל, כי כולם במחשבה התריעו, אבל יש בלבולים וסטרין אחרין ומניעות בקדושה הבאים מבחינת חלל הפנוי, ששם אי אפשר למצוא אלוהתו על ידי אלוהתו על ידי שוב שכל וחוכמה, כי אם על ידי אמונה לבד. כמובן בליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ד, שהוא בחינת תפילה ותחננים וזעקות להשם יתברך שיצליחו. סליחה, כן? מקפיות ויצר הרע הפסחים משם. ועל זה אמור רבוננו זכרונם לברכה, בכל יום יצרו של האדם מתדבר אחריו והמלל הקדוש ברוך הוא, אז זה נמשך בשורשו משם בחינת חלל הפנוי. אי אפשר להינצל בשם אופן על ידי בחירת האדם בשכל עצמו לבד, כי אם על ידי שאתה דשמיא, ועל כן צריכים להרבות מאוד מאוד בתפילה ותחננים להציל ממנו, כי עכשיו אין מועיל שום שכל רבה על ידי שכל וחוכמה ושמעין, שם ביותר חז ושלום. כמבואר שם נשקעים, שם ביותר חז ושלום. כמבואר שם ברכה ושכרונה וברכה בסימן סמר. סליחה, אבל עשיתי אותו דבר באותו זמן. רק העיקר הוא האמונה שהיא בחינת שולה ובאמת. זה בעצמו הוא עיקר של יסוד כוח בחיר. אחד היינו מה שיש לאדם. כוח הבחירה לבטא שכרו לגמרי ולסמוך על אמונה לבד ולהרבות בתפילה ובתחננים להשם יתברך, כי היצר הרע מעקם לב האדם על כל כך שעד שגם זה קשה על האדם, אף על פי שבאמת
הוא דבר קל מאוד לשוח בכל פעם את כל אשר עם לבבו. לפני השם יתברך הוא לבקש מלפניו על נפשו, אף על פי כן הבעל דבר מבלבל ומעקם דעת אדם כל כך, שעל פי רוב עניין זה של תפילה והתבודדות קשה על האדם מקיים יותר מכל העבודות קשות, וכל זה בחמת חסרון אמונה שאין לו אמונה משל אמון, שזה עיקר שעיקר יסוד הכל במאמר רבותינו בשלמות, זה שזה עיקר ויסוד נכון כמאמר רבותינו זכרונו לברכה, בחיפוק בעמדן על אחיו וצדיק באמונתו יחיה, ועל כן בזה בעצמו עיקר חיתן הבחירה של האדם, כי מי שזוכה לבחור בחיים אמיתיים הוא בוחר העיקר בדרך, בחיים האמיתיים הוא בוחר העיקר בדרך אמונה ותפילה בחינת דרך אמונה מחרתי, ואז כשיש לו אמונה שלמה הוא מדבר בתפילות ושיחות לפני השם ברך שתקראו לשום אליו באמת שעל ידי איפה אני ילד את זה? שלמות דרך אמונה מחרתי ואמונה שלמה הוא בא בתפילות ושיחות לפני השם ברך שתקראו לשוב אליו באמת שעל ידי ממתיק הוא מתפלל כל הפעילות וסחרה אתה אחרה הנמשכים שרשם בחינת הצמצום של חלל הפנוי, אזי עוזרו השם השם יתברך שיזכה לעבוד אותו ידבר בתורה ובמצוות ומאיר אינה בתורתו עד שזוכה להכין להבין בתורה ובעבודה שאפשר שבשכל האנושי להבין על ידי זה מכניע ולבטל כל הקליפות ושטרה אחרה הנצרים שורשן מבחינת שחירה כלים ומעלה משם כל ניצוצות הקדושה ומחמת שבחינת שבירת כלים בעצמו למשוח גם כן בשורשו מתוקף הצמצום של בחינת חלל הפנוי כמבואר. גם אלו הקליפות והמניות וכו שנקטן משם, כי אם על ידי תפילה שהוא בחינת אמונה, ועל כן עיקר יסוד של כל התורה והמצוות שהם בחינת שכל, הוא גם כן רק על ידי תפילה ואמונה כל מצוותיך ואמונה, ועל כן בזה עיקר יסוד כל כוח הבחיר הכנל אלים לתרופה. אני מתרופה זה לא כל הזה ארוך. טוב, בסדר, אני רק קורא. ברוך השם, אור ליום, השם ודחנוכה דקצד לפק. יאר השם פניו אליך וחונך. בירת חנוכה הקדוש, בשעת זה קיבלתי בחנותיך קודם הדלקת נאות. חנוכה. והיה לי נחת גדול, בפרט מה שהבטחת, שהטבת לעשות בעניין מה שכתבת לאדם לידידי. רשי נרו יאיר, הצלחת וגם עשית פרי תהילה לאל, אם היית יודע מה שעשית מצווה רבה, וזכות גדול בכמה אפניים, בני ויותר, בו בוודאי הייתי מלא שמחה ברוך השם אשר עזרני עד כה, וכעת אין לי פנאי כלל להאריך כי מוסר כתב, וזה נחוץ מאוד, ואנשים עומדים עליי שאני מוכרח לדבר עמם, והשם יתמחו בעיניהם של חנוכה, וכן יעשה עמנו ניסים ונפלאות גם אתה שזכה להכירו באמת מתוך חוב ושמחה, ואם ירצה השם ביותר מחר תבוא לשלום ופנים אל פנים אספר לך מה שעבר. דברי אביך המעתיר בעדיך נתן ברסלב. ברוך השם, יום א' 10 בטבת.
אהובי בני חביבי, מכתביך קיבלתי אתה, עם הנקטרים השלחתי לקרוא בני הנאורים, לשלוח לך עוד וביום ב' כנומה לי שלא קיבלתי שום איגרת, רק שני זהובים וגלתי, והנה אני כעת חלוש קצת. וכל היום הייתי מוטה על מיטתי וגם התפללתי גם כן השם. התברך ישראלי בקרוב למען שמו הגדול התברך. אני תבין שאין לי כוח ולהעריך כלל, ואם ירצה השם כשיבוא רבי יעקב לביתו יכול להיות ושישמע ממנו דיבורים טובים ותהילה לאל. אתמול בשבת דיברנו הרבה מעניין היצא, שכל האדם צריך לצעות הרבה להציל נפשו וכו'. חזרתי התורה, חדי, רבי שמעון, ודיברנו דיבורים. חידושים נפלאים, אך מי שיודע אם יוכל לאומרם, לך קראון. דברי אביך הדורש לומך תמיד באהבה ומעטר בעדיך. נתן ברסלב. יקבל 5 קורסנים היינו, 1 מתחילה בסדר ו4 במקום שאומר שעומד שם, כי אי אפשר לשלוח אתה בסדר 4 ואין נפקע מזה נותרו, ובהצלחה להתקה מהרה להשתם לפה השם ברך יעזור לך שתקיימת באמת ותוציא מעט עצות אמיתיות, עצות עמוקות בכל יום ובכל עת, ולהתחזק תמיד בהשם יתברך ובתורתו הקטן. נתן ענן. עכשיו נעשה את ליקוטי תפילות. ליקוטי תפילות זה ספר ממש קדוש שרבי, אם אני לא טועה, רבי נחמן עשה אותו, והוא מדבר על תפילות. טוב, ממשיך. אופס. פי ידבר חוכמתו. חוכמות. והגות ליבי תבונות. אלוהים שמע תפילתי האזינה לאמרי פי נדבות. פי רצה, נא עני תחלמני האזינה, עני תפילתי והקשיבה. לכל תחנוני, שנייה, אני מקדש את האב. נורא. בסדר. מה? עזרה אני ריבונו של עולם. מרד על מה? קולה שהזכה לקשר את ליבי. לאמרי פי ויהיה כפי חן ליבי. בבא תשוקותי, אז אני עובר לשפוע על עשה. לא, לא, מה שעשה? תתגיבי. מי שמתחיל במזרן, מסיים במזרן. אה. ששורת שפוע לשפוע. ששורת שפוע לשפוע. ואז אם אמרת אתם עוד פעם, יש לא נקיקות. אז לא, מה לא? לא, יש לא נקיקות. מה עשו נקוד, בבא? זה פעם אתה עשו שפוי. זה ליקוטי תפילות שלי, גם? לא, בוא נשמע. מרד על מה קולה? נזכה לקשר את ליבי לאמרי פי, ויהיה כפי כן, ליבי ותצייני ברחמך הרבים, שלא אדבר לפניך שפתי מרמה, ולא יהיה חלקי לבי, מאמרי פי ויזכה. לשפוך שיחי ותפעני, ואני המשוררת כי שהיא בחינת צדיק מושל כמו שכתוב, ועמך ישראל כולם צדיקים, והנקודה הקדושה הזאת תאיר ותמשול על ידי אמרי בתפילות ותכנונים ובקשות, והזכה לקשר ליבי לנקודה הקדושה הזאת בקשר אמיץ וחזק.
עד שתאיר הנקודה הקדושה הזאת מפי ליבי. עד שתגלה אור האהבה הקדושה להשם בה, המשוררת בי ועל ידי זה יתבלטל ויפול מליבי חרפת לב, הרעלת לב, שבירת לב, שם כל התאהבות רעות ומידות רעות ומחשבות רעות ואירועים רעים ובלבולים השורים על ליבי. עד אשר כל ליבי שבר ונשחט ונתקלקל מאוד מאוד, ואירועים רעים ובלבולים על ידי רבו חרפות הללו וכולם התבטלו ממני לגמרי על ידי אור הנקודה הקדושה שבי, שאזכה לאומרם באמת ובלב שלם מעומקה דליבה באמת לעמיתו. שאם הרפי קשור עם ליבי, שלא יהיה לי חרפות בגלל הפה שלי, הכל קשור, נו? אנא אדוני מלא רחמים רבים, חומל דלים, שומע ענקת אביונים, רואה בעלבון עלובים החפץ בתשובתם של הרשעים, ואינו חפץ במראותם, אתה ידעת חרפתי ובשתי ובתלמתי נגדך, כל צורריי חרפה שברה ליבי ונושבה, ואבקל לדון, לנוד, ואין למלחמים, ולא מצאתי הריני לפניך מלא בושה ובלימה, מלא חרפות, מלא חרפות וביזונות. מה אדבר? מה צדך חוס וחמול עליי? העבר חרפתי אשר יגורתי כמשפחה טובים זקני לשוב בתשובה שלמה לפניך, באמת זקני יפרש שיחתי לפניך באמת ובלב שלם באופן שיוכל לעורר הנקודה הטובה שיש בי ותאיר בי מפה ליבי באופן שאזכה לתקן את ליבי הפגום מאוד ואזכה להסיר ולבטל מליבי כל החרפות לב לכל הערדת לב, לכל הממקיות שבלי, כי ליבי מלא המקיקות רע מאוד בלי שיעור, והעריך הוא מספר עקוב הלב, מכל ואנוש הוא מי אדוני. ואתה אדני חוקר לב ובוחן כליות רפא את שברי וחבוש את מחובי נפשי המרובים מאוד. חוז וחמול עלי רבונו של עולם, כי אתה ידעת רוע לבבי והגמות הרע שנאחז ונתרבב בליבי, עד שכל ליבי מלא אירורים ותאוות ובלבולים הרבה מאוד מאוד, בלי שיעור וערך ומספר, עד שקשה לי לנוח ולשקוט שחה חתקי בכל עת שבשעה עוטפים התאוות והביבולים אחרי המחרפים שמשברים את לבבי, אשר אינני יודע שום דרך ונתיב ויצא מבונה אין להימנת מהם, ואפילו מי שנוצץ לי עדיין איזה התסוצצות עצות טובה, אינני מקיים מעוצם החלשות הדעת ופיזור הלב והנפש. בבא שבא קלינקס. שמות הצדיקים, תנאים ואמורים, רבי אחי מכפרית, רב אחה בר, רב אחה בריה דרבה, רב אחה בר יעקב, רב אחה בר תרליפה, רב אחה בר עיקה, רב אחה בדיפתה, רב אחה בר אבא, רב אחה בריה רב אחה, רב אחה שר אבירה, רב אחה ברב עונה, רב אחה בר חנינה, רב אחה רב עדה, רב אחה אריכה, והוא רב אחד אחה בר פאפה, ורב אחה בר אביל
בר בנימין. קיצור שולחן ערוך. הלכות חנוכה. אם מדליקין בנר של חרס, כיוון שהדליק בו לילה אחד, הם מדליקים בו בלילה השני משום דמאיס, ועל כן יהיה לי לא מנורה נעה של מיני מטבות, ומי שידו משגת יקנה מנורה של כסף לעידוד מצווה. מנהג פשוט במדינתו כמהדרין, מן המהדרין שמדליקים כל אחד ואחד מבני הבית בלילה הראשון נר אחד בו בשני שני נרות, ולכן מוסיפים עד שבליל שמיני מדליק שמונה, וצריכים להיזהר שייתן כל אחד ואחד נרותיו במקום מיוחד, כדי שיהיה עקר כמה נרות מדליקים, ולא ידליקו במקום שהם מדליקים נרות כל השנה, כדי שיהיה הבר שהם נרות חנוכה. צריך אותו לי פאפה? עקוד, אני חוזר. ולא ידליקו במקום שמדליקים נרות כל השנה, כדי שיהיה הקר שהם נרות חנוכה. וואו, לא ידעתי את זה. חדש. וואי. זין, מצוות נר חנוכה להדליק בפתח הסמוך לרשות הרבים משום פרסומי ניסה. וכך היו עושים בזמן המשנה והגמרה, ובזמן זה ובזמן זה ז'ושרש. ובזמן זה, אז זה שאנו דרעים בין האומות מדליקים בבית שהוא דר בו, ואם יש לו חלון לרשות הרבים ידליקם שם, ואם לא מדליקם אצל הפתח, ומצווה שיניחם בפתח הסמוך לפתח משמאל, שתהיה מוזה ימין. שצד אחד יהיה למזוזה וצד אחד יהיה למנורה. וזה כוחי. ונר חנוכה בשמאלו. ונמצא... נמצא מש... במצוות. וואו, זה יפה כמו צווה. ויותר טוב להניחה בחלל הפתח. עכשיו זה כוח בחלל הפתח. חטא. מצווה להניחם למעלה משלושה טפחים מן הקרקע ומלמטה מעשרה טפחים, ואם מניחם מ-20 אמה מ-20 אמה לא שלטה אינה, ומי שהודר בעליה מ-20 אמה זה ב-10 מטר ויותר, אז לא קשר, בגלל שאנשים לא יכולים לראות את הנס. פרסומי ניסה, בסדר, הבנתי. הבנת? כן. הבנתי? כן. על החלון מהסומה, בסדר, עשינו את זה. ת' הנרות יהיו בשורה, אחד בשבע, לא אחד גבוה ואחד נמוך, ויהיה הפסוק בין נר לנר, שלא מה? שלא יתקרב עליו של זה לזה, ויהיה כמו מדורה, ובנרות של שבעה שעבה יהיה הפסק שלא יתחמס זה מזה, ותיטוף השבעה ותכוללו מלא קערה שמן וכופה פתילות עם כפה עליה כלי, כל פתילה עולה בשביל נר אחד, לא בפה עליה עליה השמן והקיפו פתילות עם כפה עליה, בלי כל פתילה עולה בשביל נר אחד, לא כפה עליה כלי אפילו לנר אחד אינה עולה, לפי שאין כמובן נר שיש לו שתי פיות או שני יותר לא ידליקו בו שניים אפילו בלילה הראשון, משום דלקה עקר כמה נרות מדליקים. חזק וברור. מלמד, תן לי לסגור את זה, ועשיתי לך שוקו. אז חיינו לגמרי.
זה היה הבן שלי, זה הבן שלי, זה הבן שלי, נענח. עשית הכל לחוק?